כולם. הפעם אני רוצה לדבר על אנשים טובים ומסכנים באמצע הדרך, ואני אסביר את העניין. מה זה אנשים טובים באמצע הדרך? אנשים טובים באמצע הדרך זה אנשים שעוזרים, אנשים טובים, אנשים שנותנים לזולת, אנשים שרוצים לתת לאחרים, אנשים מאוד טובים, מאוד אכפתים, מאוד עוזרים לאחרים. אבל הפעם אני רוצה להסביר מדוע האנשים האלה שממש עוזרים לאחרים הם אנשים מאוד אומללים. וכמובן שלאו דווקא הם אומללים, כולם אומללים, אבל אני אסביר למה הם אומללים. ואני אגיד גם כן למה אני מסביר את זה דווקא עליהם, כי אחד המיתוסים אומר שככל שאדם יותר טוב לו, כך הוא יותר טוב לאחרים. אם יותר טוב לך, אז אתה יותר טוב לאחרים. בן אדם שעושה רע, זה אומר שרע לו. בן אדם שעושה טוב, זה אומר שטוב לו. ככה החליטו. מישהו החליט, ישב והחליט, אמר, מי שרע, מי שעושה רע זה רע לו, מי שעושה טוב זה טוב לו. ככה החליטו. ועכשיו אני הולך לנפץ פה את העניין ולהסביר למה, עכשיו נעשה את זה בהפוכה, למה מי שטוב לו יכול לעשות רע? יכול לעשות רע, כי טוב לו זה יכול לעשות רע. ולמה מי שרע לו דווקא יעדיף לעשות טוב? איך זה יכול להיות? והעניין הוא די פשוט. העניין, מי שיתבונה נראה, שכשאדם עושה טוב, מה זה נותן לו? זה נותן לו להרגיש טוב. מה, אנשים, הרבה אנשים אומרים, אתה יודע, אני עשיתי טוב, ועזרתי לאחרים, וזה מאוד ממלא אותי, ואני מרגיש מאושר, ואני שמח, וכו' וכו' וכו'. ובעצם כשהוא עושה טוב, אז הטוב הזה גורם לו להרגיש מאושר, עד כדי כך שכשאנשים מדוכדכים, אז אומרים לו, לך תעזור לאחרים, וזה יגרום לך להרגיש טוב, דברים כאלה ואחרים. ובעצם זה אומר, עד כדי כך יש שקר כל כך גדול, השקר של הגורואים הרוחניים, שאחד התפיסה המרכזית הרווחת בעולם, זה שאחרי שהאדם מגיע לשלמות שלו, מה יעשה אז? כי הרי הגורו אומר לך, תעשה ככה וככה ותגיע לשלמות, ואז אתה אומר לו, גורו יקר, ומה נעשה אחרי שאני אגיע להערה? מה נעשה אחרי שאני אגיע לשלמות? אומר לך, תקשיב, אחרי שתגיע לשלמות, אחרי שתשתחרר מהסבל, עכשיו תשחרר את כולם מהסבל אחריך. ובמאמר מוסגר, אני מדבר כמובן על הבודהיזם וחבריהם. והרעיון הוא שאחרי שתגיע לשלמות, אז בעצם אתה תוכל להעיר אחרים, לעזור לאחרים, לרחם על אחרים, להציל אחרים מהסבל של העולם. וכאן בעצם יש את ההקצנה, וכאן בעצם יש את ההקצנה של המחשבה שאומרת שכאשר יהיה לך טוב מוחלט, אז בעצם אתה תתחיל לעשות טוב לאחרים. ולמה הדבר הזה הוא שגוי? משום ש... מצד האמת, המציאות טובה כפי שהיא כרגע. והטיפשים שהם סובלים, הם לא מבינים את המציאות, הם בטוחים שצריך לשנות את המציאות. ובגלל, ואני חדד את העניין, כל זמן שאדם חושב שיש במציאות דבר אחד רע, זאת אומרת, אם לדוגמה אתה רואה בן אדם סובל, בן אדם נאנס, בן אדם נצלה על האש, על המנגל, מסובבים אותו, בן אדם מדוכדך, אומלל, ואתה חושב שזה רע, זה אומר שעדיין לא הבנת את המציאות, זה אומר שעדיין לא הגעת להשתוות של המציאות, אתה עדיין לא מצליח להסתכל על הדברים מבחוץ, אתה עדיין לא מצליח להבין למה זה אחד. עכשיו, כל זמן שהאדם חושב זה טוב וזה רע, זה אומר שרע לו. וכאשר רע לו, מה עושה אדם שרע לו? הוא מנסה לגרום לעצמו להרגיש טוב. ומה הוא עושה כדי לגרום לעצמו להרגיש טוב? הוא משקר. מה הוא משקר? מה זאת אומרת משקר? הוא ממציא משמעות שקרית. יש פה הרבה דברים, צריך אבל להתבונן בהם. העניין הוא שכאשר האדם אומר זה טוב וזה רע, אז רע לו. וכאשר רע לו, הוא מחפש איך להציל את עצמו, וכאשר הוא מחפש להציל את עצמו, הוא מחפש משהו לאחז בו. אז מה עושה האדם שרוצה לאחז במשהו? הוא ממציא לעצמו איזו מטרה, ומנסה לכבוש אותה. מה המטרה שהוא ממציא לעצמו? הוא אומר, אני עכשיו צריך לעזור לאחרים, אני צריך להציל את העולם, אני צריך לעשות טוב לאחרים, אני רוצה שכולם יהיו מאושרים, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא עוזר לאחרים, והוא מרגיש מאושר, והוא מרגיש שטוב, והוא מרגיש שמח. אבל למה זה נובע מהאומללות של האדם? כי כאשר בן אדם כל כך שמח מכך שהוא עוזר לאחרים, זה אומר שהוא אומלל כל כך גדול מכך שאחרים סובלים. זאת אומרת, אם האדם היה לו שכל אמיתי, והוא מבין שהכל אחד, אז טוב ורע זה אחד, אז מה זה משנה סובל, לא סובל, גם אתה, למה דווקא אם מישהו אחר סובל זה לא משנה, גם אם אתה סובל זה לא משנה, לא משנה שום דבר, כשהכל אחד, אז הכל אחד.
כאשר האדם מסתכל על בן אדם אחר וזה ממש כואב לו הלב שהאדם האחר סובל והוא עוזר לו וזה גורם לו להרגיש טוב, זה לא בגלל שהאדם הזה עשה את זה, לא בגלל שהוא אדם כל כך טוב, הוא עשה את זה בגלל שהוא אדם כל כך סובל. הוא סובל, ובצד האמת הוא גם אדם רע בכלל, כי ברגע שמישהו סובל ואתה מנסה להציל אותו, ההצלה האמיתית שאתה אמור להציל את האדם הסובל זה להביא לו את השכל של האחדות, להסביר לו שהרע ביותר הוא גם הטוב ביותר. זה ההצלה האמיתית. זאת אומרת, אם יש הצלה, מצד האמת לא צריך להציל אף אחד, כי הרע ביותר הוא הטוב ביותר. אבל אם יש הצלה, ותכף נסביר למה כן יש הצלה, כן אפשר להציל אחרים, שכמובן זה רק במסגרת משחק. זאת אומרת, אם הבנת, אחרי שהבנת שהכל טוב והכל אחד והכל אחד מוחלט, עכשיו בא לך לשחק, יאללה, צריך כמו בא לך להגיד שזה טוב וזה רע, תגיד זה טוב וזה רע. ובתוך המשחק, עכשיו ההצלה הטובה ביותר, אם אתה רואה מישהו שסובל, מישהו שרע לו, מישהו מדוכדך, אתה רוצה להציל אותו? ההצלה האמיתית שאתה יכול להציל אותו זה לתת לו את השכל, להבין שהכל אחד, להבין שהכל טוב, זה ההצלה האמיתית. אבל אנשים שהם מסכנים, הם חושבים זה טוב וזה רע והם מומללים, אז מה שהם עושים, הם מנסים לעזור לאחרים, מנסים לגרום לאותו אדם שרע לו, לעזור לו. ובעצם הם גם פוגעים בו, לא רק שהם לא עוזרים למות, גם פוגעים בו, כי ברגע שאתה בא למישהו ואתה עוזר לו, אתה בעצם גורם לו לחשוב שיש לו בכלל בעיה. כי מצד האמת, אם אתה באמת רוצה לעזור לו, אז תסביר לו שאין לו בכלל בעיה. כי עכשיו, למרות שאדם אומר, רגע, אבל אני חושב שיש לו בעיה, נכון? אז גם אתה בבעיה. זה שאתה חושב שלמישהו אחר יש בעיה. זה שאתה חושב שיש דבר כזה בעיה, זה שאתה עדיין חושב נפרדו בין טוב לרע. זאת אומרת, אתה עצמך עדיין יש לך בכלל בעיה. ועכשיו אני אתן את זה מעוד כיוון. העניין הוא שכאשר האדם טוב לו מוחלט, הוא יכול להרשות לעצמו לעשות רע. וכשאני אומר לעשות רע, זה לא דווקא לעשות רע לאחרים, זה גם לעשות רע לעצמו. ואני אסביר את העניין, מה הכוונה? כשבן אדם רוצה רצון, הוא בעצם עושה לעצמו רע. כל האנשים בעולם הם מזוכיסטים. במקרה הם גם סובלים מזה, אבל כולם מזוכיסטים. למה? כי ברגע שאתה רוצה משהו, אתה בעצם מאמלל את עצמך. בן אדם שהוא רעב והוא הולך לאכול, הוא מאמלל את עצמו. למה הוא מאמלל את עצמו? כי הוא אומר לעצמו, למה אתה הולך לאכול? כי אתה רוצה לחיות. עכשיו, הרצון שלך לחיות הוא העונש שלך. לרצות לחיות זה עונש. כל רצון זה עונש. גם לרצות למות זה עונש. למה דווקא לרצות לחיות זה עונש? גם לרצות למות זה עונש. כל רצון זה עונש. הרצון הוא עונש. עכשיו, בן אדם שרוצה משהו, בן אדם שרוצה לחיות, בן אדם שרוצה למות, בן אדם שרוצה להרוויח כסף, בן אדם שרוצה להיות בריא, בן אדם שרוצה משהו, הוא בעצם מאמלל את עצמו. הוא בעצם עושה רע. הוא עושה רע, לא רק שהוא עושה רע לאחרים, אם הוא אומר למישהו תעשה ככה או תעשה ככה. לדוגמה, הורים, לדוגמה, שמחנכים במרכאות את הילדים שלהם, למה במרכאות? כי ההורים, הרי הם עצמם הרי לא מחונכים ולא מבינים שום דבר. אז מי הם בכלל שחנכו אחרים? הם עצמם אפילו לא יודעים מה זה טוב ומה זה רע. מי הוא שהוא יחנך את הילד שלו להבדיל מטוב לרע? אם הוא עצמו לא מבין מה זה טוב ורע. אבל בכל מקרה, הורים לדוגמה, מאמללים את הילדים שלהם. למה הם מאמללים אותם? כי מכניסים לראש, תעשה ככה תהיה טוב, תעשה ככה תהיה רע, תעשה ככה תהיה... למה? למה אתה מאמלל את הילד שלך? אתה מאמלל אותו, אתה יוצר אצלו רצונות, אתה מאמלל אותו. עכשיו, מי כן יכול לאמלל אחרים ויכול לאמלל את עצמו וזה עדיין יהיה בסדר? מי שמבין שהכל טוב, אחרי שהבנת שהכל טוב, אחרי שהבנת שגם הרע ביותר הוא אחד עם הטוב, עכשיו מותר לך לאמלל את עצמך. מה זה מותר? אתה לא יכול לאמלל את עצמך, אתה יכול להגיד לא רוצה כלום, בזה נגמר הדיון. אבל אתה יכול להגיד, אני כן רוצה לחיות, אני כן רוצה שהשני יבין אותי, אני כן רוצה לעשות משהו מסוים, אני כן רוצה לעשות פעולה, אני כן רוצה לעזור למישהו אחר. עכשיו, בזה שאתה רוצה לעזור למישהו אחר, בזה בעצם אתה מאמלל את עצמך, אתה יוצר רע. עכשיו, רק מי שבאמת טוב לו, רק הוא יכול ליצור רע. ואף על פי כן, כי אף על פי כן הרע לא יזיק לו, כי הוא יישאר באחדות. ולמי שמבינים את העניינים האלה, אני אתן פה עוד נקודת מבט. העניין הוא שהטוב והרע נוצרו מהמקום שאין בו טוב ורע. ורק מי שנמצא בפרספקטיבה של האין טוב ורע, רק הוא יכול ממנו שיתפצל הטוב והרע. כי יש אנשים שחושבים שאלוהים הוא טוב, וטוב דרכו להיטיב וכו' וכו'. אבל זה לא נכון. כי הכוח שמניע את העולם, ולאו דווקא כל אחד שיקרא לזה שבא לו בראש, הכוח שמניע את העולם הוא לא יותר טוב מאשר רע, הוא לא יותר רע מאשר טוב. שניהם באים ממנו, טוב ורע באים ממנו באותו מידה, הוא לא טוב ולא רע, הוא שניהם. ומצד האמת, כל מה שהכוח הזה עושה זה רע. למה? כי עצם הצמצום, עצם ההיפרדות מהאחדות זה רע, זה עונש.
זה שהאדם נפרד ממה שהיה לפני, זה שיש לאדם רצון, זה שיש לאדם תודעה עצמית, זה עונש. לא צריך להניש את הבן אדם. כל מה שצריך לעשות כדי להניש בן אדם, זה לתת לו רצון. בעצם זה שבראו, בעצם זה שנוצרה ישות, שיש לה ישות עצמית, בעצם זה נוצר רע. זה עצמו. בעצם זה שיצרו לך ישות עצמית עם רצון, זה עצמו יצירת רע. אבל מי יכול ליצור רע? מי יוצר רע? רק מי שאין אצלו טוב ורע. רק אם אתה באחדות. שאין אצלך טוב ורע, שמבחינתך הכל אחד, שאין הבדל בין לפני לאחרי מבחינת הזמן, שאין אצלך הבדל בין פה לשם מבחינת המקום, שאין אצלך הבדל בין יש לאין וכו' וכו', רק אם אתה באחדות המוחלטת, עכשיו אתה יכול להגיד אני ולא אני ורוצה ולא רוצה ועושה ולא עושה וכו' וכו'. זאת אומרת שרק כשאתה במקום הטוב המוחלט, רק אז אתה יכול להרשות לעצמך לעשות גם רע. וכמובן שבסופו של דבר אתה מוביל בצורה כזו או אחרת את אותם אלה שרע להם אל הטוב המוחלט כמוך, שזה כבר עניין אחר. אבל נחזור לעניין הראשון, והוא שאלה שעושים טוב, אנשים טובים, באמצע הדרך הם גם אנשים אומללים ברובם. אלה אם כן, האדם מבין שזה לא משנה. זאת אומרת, אם האדם רואה אני, אדם אני ונותן לו צדקה, וחושב שזה באמת משנה אם הבן אדם הזה ימות או לא, האדם הזה מסכן. מסכן הוא יותר גרוע מהאדם שאין לו אוכל. זאת אומרת, ניקח שני אנשים, אחד אין לו אוכל, עומד למות. גוסס, עומד למות, עומד למות, סובל, עומד למות. אחד אחר רואה אותו, מרחם עליו, מרחם עליו, לא, שלא ימות, שלא ימות, בוא נציל אותו. מי יותר סובל מבין שניהם? מצד אחד שניהם סובלים. מצד שני, זה ששניהם סובלים וזה בסדר גמור, כי גם הרע זה טוב. אבל מנקודת מבט מסוימת, מאוד יכול להיות שההוא שמרחם על ההוא שסובל, הוא בכלל יותר סובל מההוא שסובל. כי ההוא שסובל אולי בכלל הוא רוצה למות. יכול להיות שהוא בכלל רוצה למות, הוא שמח, הוא אומר, או, הנה, אני הולך למות טוב מאוד. אבל הוא שמרחם עליו, שלא ימות, שלא ימות, מה אתה מרחם עליו? אתה סובל מזה שהוא סובל, כי אתה לא מסוגל להכיל בתוכך את הרע שלו. זאת אומרת, אתה סובל אותה ממנו. ומאוד יכול להיות שההוא שסובל, הוא בכלל נמצא בתודעה שזה לא משנה לו מה קורה איתו. טוב, זה לא משנה לו בכלל, מה אכפת לו מה קורה לו, אין לו שום בעיה עם זה. ומה שבעצם זה אומר שהסבל הוא לא רואים אותו כלפי חוץ, כי יכול להיות בן אדם שאין לו שום דבר, וטוב לו. ויכול להיות בן אדם שיש לו הכל, והוא סובל מכך שהוא רואה מישהו אחר שאין לו. עכשיו, ההוא שאין לו לא סובל מזה שאין לו, כי הוא מה אכפת למה שלו אין לו. אבל ההוא שיש לו, סובל מכך שהוא רואה מישהו אחר שאין לו. למה? כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את אותו אכלה שההוא שאין לו מכיל את זה בתוכו. זאת אומרת, ההוא שאין לו, מכיל את זה שאין לו. ההוא שיש לו, שרואה את ההוא שאין לו, חווה על בשרו את זה שאין לו, והוא לא מסוגל לחיות עם זה שאין לו. אז הוא מרחם עליו ועוזר לו. בסופו של דבר, בשורה התחתונה, אנשים שעוזרים לאחרים, זה נובע, אפשר לעזור לאחרים, בדיוק כמו שאפשר גם להמלל אחרים. וכשאמר להמלל אחרים, הכוונה גם להמלל את עצמך. כשבן אדם רוצה רצון, זה גם נקרא להמלל. עצם זה שאתה רוצה משהו, זה נקרא להמלל. אני אתן כאן דוגמה, נגיד שאתה משחק משחק, מישהו משחק משחק, זה נקרא להמלל. אתה ממלל גם את עצמך וגם את היריב. למה אתה ממלל את עצמך? כי אתה רוצה לנצח. בעצם אתה יצרת את עצמך רצון, המללת את עצמך. למה אתה ממלל את היריב? כי אתה רוצה לנצח אותו, אתה יוצר לו פחד להפשיד וכו' וכו' וכו'. אבל זה בסדר גמור, טוב מאוד, בוא נשחק. אדרבה, זה כיף להמלל את עצמך ולהמלל אחרים כאשר זה משחק. אדרבה, אם זה רק משחק, אתה מלל את עצמך, אתה מלל אחרים. בעצם הגדרת הרצון. אבל אם אתה באמת חושב שאתה צריך לנצח אותו, אז אתה באמת אומלל. זאת אומרת, אם אתה באמת חושב שרק אם תעזור לשני העולם יהיה יותר טוב, זה אומר שאתה אומלל. זה אומר שעדיין לא הבנת שהכל טוב. וכאשר האדם מגיע להערה במרכאות, עוד פעם, כי זה סתם הגדרות, אז האדם באמת מבין שהכל טוב, מה הוא עושה? הוא עוזר לאחרים או לא עוזר לאחרים? התשובה היא שזה לא משנה, הוא פשוט זורם. ויש בזה כבר עניין מאוד עמוק, שהשאלה היא בכלל לפי מה הזרימה של המציאות שלנו קיימת, כי מאחר שהכל אחד, זה לפי מה המציאות שלנו זורמת, לפי מה מגדיר את הזרימה של המציאות. ובוא נאמר שבן אדם שמגיע להערה, הוא זורם אחד לאחד כמו שהמציאות זורמת. זאת אומרת, הוא פועל בדיוק לפי אותה חוקיות שהמציאות עצמה פועלת. אבל עד שהאדם מגיע לזה, כאשר הוא עוזר למישהו אחר, והדבר הזה גורם לו להרגיש יותר טוב, זה נובע אך ורק בגלל האומללות של האדם עצמו, שעדיין לא מבין שהכל טוב. ויש בזה עוד הרבה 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 עניינים, כי האדם עצמו שלא מבין שהכל טוב, אז הוא מרגיש דיכאון ורע לו בחיים, ואז הוא צריך, איך שאמרנו בהתחלה, ליצור משמעות, ואז הוא ממציא משמעות שזה טוב וזה רע, ואז הוא מנסה להגיע להשיג את הטוב, ואז הוא משיג את הטוב זה גורם לו להרגיש טוב, ובעצם הוא משקר את עצמו, כי הוא יודע שזה עדיין לא מספיק טוב. ואני אתן נקודת מבט, נגיד שיצליחו לפתור את כל בעיות העולם, כל הרעבים באפריקה,
לא יהיה להם יותר מחלות, לא יהיו רעבים, הזמן יפתרו הבעיות, לא יפתרו שום בעיות, אז עכשיו כולם יהיו בדיכאון. זאת אומרת, אלה שמנסים להציל את הרעבים באפריקה, ינסו להציל את האנשים מלמות, ונניח שיפתרו את הבעיה של המוות, אז תהיה בעיה אחרת, וכו' וכו'. בסיכומו של דבר, כל אחד יהיה אמיתי, יבין שהכל טוב, ואז יחיה חיים טובים באמת. תודה.